רק כשנכנסתי למשפחה של אלו"ט, הרגשתי שמצאתי משפחה. זו הייתה מין תחושה עמומה כזאת שהלכה והתחדדה. בערך בגיל 1.5 קיבלה את ההבחנה הסופית של אוטיזם ספקטרום. עומר כנראה יש לו אוטיזם ובגלל זה הוא לא מתקשר. לקחנו את זה מאוד קשה. שנה ראשונה שלו כאן, באלו"ט, ראינו ממש תוצאות. כשהוא נכנס לאלו"טף, אחרי חודשיים או 3 חודשים, הוא קרא לי אמא. אמא שלי היא בקה. סיוון. ילדה שפתאום נשכבת על הרצפה וצורחת במשך, אני מדברת 2-3, ואתה לא יודע את הסיבה. זה חוויה נוראית כהורה. אתה גם לא יכול לתפקד עם שאר הילדים בבית באותו זמן. אתה לא יודע מה לעשות. אז אם זה נעלם ואם היא מתנהלת בשמחה ומבינה שיש חוקים בעולם ומבינה כאילו קצת איך לנצל את החוקים לטובתה, זה הישג אדיר. כהורה אתה צריך מצד אחד לטפל בילד האוטיסט, מצד שני עדיין לשמור על מסגרת חיים רגילה. האלו"טף מאפשר לנו את זה, כי הוא נותן לנו איזשהו ביטחון שהראל נמצאת בידיים טובות, שכל דקה מנוצלת ללמידה בצורה טובה ביותר, כמו שאנחנו היינו רוצים. כשאנחנו מגיעים הביתה, אנחנו ממשיכים את אותה פעילות עם עומר, ועומר עובד יפה. תרמי עכשיו? לעומר. נכון. תפוך. היי, הצלחת. מאז שעומר נכנס לאלו"טף, אין יותר לחץ בבית. הבית יותר רגוע. יש מוח ביד. מה יש ביד? אנחנו מאמינים ומקווים שבהדרגה, לאט לאט, מיומנויות שהיא רוכשת בתוך החדר, יתבטאו גם בחיים האמיתיים, והיא תוכל להתקדם. להיות אימא של ילד, ואנחנו תמיד עוד קוראים להם ילדים של ילד או אדם עם אוטיזם, זה חיים מאוד מיוחדים. ילד כמו דרור זקוק והיה זקוק להשגחה למעשה בכל דקה ולכל שנייה שהוא בבית. אייל היה מתפרץ, היה צורח, היה רץ, היה מרביץ לעצמו, גם מרביץ לנו. הייתה תקופה ארוכה של תסכול מאוד מאוד גדול, ובעיקר לראות אותו סובל ולא מאושר. הוא כבר 7 שנים בכפר. גם הוא מאושר, שגם הוא מצא את מקומו. אנחנו עובדים פה עם אוכלוסייה שיש לה קשיים להיות במקום סגור, עם אקוסטיקה מסוימת. פעילות בחווה נותנת לחברים ביטחון בסדר יום קבוע. הם מוצאים מעבודה חיזוקים מהצוות וחיזוקים פיזיים שהם מרגישים. זאת אומרת, אם יש לנו חבר מאוד אנרגטי, הוא חווה הרגשה נעימה כי הוא מוציא הרבה אנרגיה, והוא מקבל חיזוקים מהצוות. חברים שעובדים פה הם אומנים לכל דבר, הם עושים עבודת אומנות, הם קמים בבוקר והולכים לסטודיו לעבוד בעבודת אומנות, וככה אנחנו קוראים להם, וזאת הגדרת מקצוע. העבודות פה זוכות לתעודה נפלאה בחוץ, וזה חלק מהדרך שבה בחוץ רואה אנשים עם צרכים מיוחדים. לפני יומיים הייתה תערוכה, שהייתה יוזמה של מדריך מכפר עופרים. אייל מעולם, כל המורים לא הצליחו להביא אותו לצייר. והגעתי לתערוכה ואמרו לי שיש לאייל תמונה בתערוכה. לא יכולתי להאמין. יש אנשי מקצוע שבאמת
דואגים לזה שיש מיצוי של הכישרונות שלו, ולמזלנו יש לו גם כישרונות באומנות ובמוזיקה ובלמידה, וכל הדברים האלה לא הולכים לאיבוד פה. העזרה שאלו"ט נותנת לנו היום זה עצם הדאגה למסגרת הזאת. כפר עופרים, מסגרת שהבן שלי מצא כאן בית. יש לו את החדר שלו, ואנשים שאוהבים אותו, ובאמת עוזרים לו למצות את מה שיש לו. בשבילי זה אושר גדול. אני נושמת את האור שלך, חיים שלי. עכשיו אנחנו עומדים בפני שלב נוסף, וזה הבגרות ואפילו הזקנה. כי בסופו של דבר ילדים עם אוטיזם קשה הופכים לאנשים עם אוטיזם, והם זקוקים למסגרות תומכות לכל החיים. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא. Our dearest friends, all that you have seen here and more is done thanks to your support. As long as your hearts will be open, we here in ALUT promise to do the utmost to give every child with autism in Israel what he really deserves. We really love you. Thank you. ואין בעולם מי שיאהב אותך